מעל 45 שנה חלפו מאז הרב אורי לופוליאנסקי ואשתו מיכל הקימו את הסניף הראשון של יד שרה. מאז ועד היום מיליוני ישראלים נעזרו ונעזרים ביד שרה. למען הדיוק, מעל 700 אלף ישראלים רק בשנה האחרונה. למעשה, אין כמעט ישראלי שלא נעזר ביד שרה. כנראה שגם את או אתה שאלתם פעם אריסה לתינוק, קביים או כיסא גלגלים באחד מ-120 סניפי יד שרה בכל רחבי הארץ, נכון? אבל מה שכולנו לא מספיק יודעים, זה שמלבד השאלת ציוד רפואי, שיקומי ונשימתי, יד שרה מעניקה מגוון שירותים עצום ולא פחות מ-24 מחלקות סיוע. בין היתר, מוקד חירום רפואי ומשדרי מצוקה, המטפל בעשרות אלפי קשישים במצבי שגרה וחירום. מחלקת הפגת בדידות היוצרת קשר ומסייעת לאנשים עריריים ולניצולי שואה, שירותי תיקונים בבתי הקשישים, ביקורי בית וכתיבת סיפורי חיים. וזה עוד לא הכל. ביד שרה מחלקה עצומה של אשפוז בית בכל הארץ, המאפשרת לכל אדם להחלים בבית ולהחליף את האשפוז ואת תקופת השיקום המייסרת באשפוז חם ומשפחתי. מה עוד? יד שרה מפעילה גם מרכזי שיקום ברחבי הארץ עם טובי המטפלים. מרפאה ניידת לטיפולי שיניים עבור מרותקי בית, שירות נכוניות, המסיע מוגבלי תנועה ומאפשר להם להתנייד בכבוד ובבטיחות. עורכי דין מתנדבים המעניקים באגף יד ריבה ייעוץ משפטי לקשישים ולנזקקים, ובבריאות שווה לכל מפעילים בית מרקחת קהילתי המספק תרופות לנזקקים שלא יכולים לעמוד בתשלומי ההשתתפות העצמית או שלא מוצאים תרופה נדירה. ויש גם את היסם, יד שרה מסייעת, שירות המאפשר לרכוש במחיר נמוך משמעותית ממחיר השוק מוצרים לאנשים הזקוקים להם לטווח ארוך ולא יכולים להסתפק בהשאלה קצרת טווח. והרשימה עוד ארוכה ארוכה. כל זה מתאפשר בעיקר הודות ל-7,000 המתנדבים המסורים מכל רחבי הארץ ומכל המגזרים שנותנים את הנשמה כדי שכל ישראלי יוכל להחלים בבית. הצטרפו גם אתם ובואו להיות שותפים לעשייה האדירה הזאת. בואו להתנדב ביד שרה, במקום ובזמן המתאים לכם. אנחנו מחפשים מתנדבים במגוון תחומים וכל אחד יכול לעזור. פנו אלינו באמצעות האתר או בטלפון כוכבית 6444. יחד נמשיך לעשות טוב ולתת לכל אדם את האפשרות להחלים בבית.